המאבק הזה, קודם כל, הוא לא מאבק רק של אשקלון, הוא מאבק של אופקים, של נתיבות, אוקיי? של שדרות, של ערי הפריפריה, זה הפקרות מוחלטת. הוקמה מנהלת לטפל בבעיות הדרום, ותושבי אשקלון, אופקים ונתיבות לא נמצאים בתוכה. איך יכול לקרות דבר כזה? איך יכול להיות שהעיר הכי מטווחת בעשור האחרון, שהאחיינים שלי גדלים שם עם פוסט-טראומות מטורפות, לא נמצאים בתוך מנהלה שהוקמה לשקם את הדרום? לקח לי זמן להתאושש מהחוויה הזאת שעברתי באשקלון, מהחדירות מחבלים שהיו שם. בתוך אשקלון, אפילו אנשים לא יודעים שהיו חדירות מחבלים לשכונה שלנו. מטחים הבלתי פוסקים לטילים בכל השכונה שלנו, שרופה וארוסה. ואני רואה את שר האוצר מודד קילומטרים. בחור מאופקים שהיו לו מחבלים בתוך הבית, בחור בשם אלי אדרי, שהילדה שלו התחבא מתחת לשולחן וראתה איך יורים בכל השכנים, הוא מתחנן שיכירו בבת שלו כפוסט-טראומטית. תגידו לי, אתם השתגעתם? האנשים האלה צריכים להיאבק? למה? למה? כי הם מאופקים, כי הם מאשקלון. שר החינוך העניק מענקים לילדי הדרום דרך מנהלת תקומה כמובן, כדי לא לחלק לכולם, 5,500 שקל לתלמיד. ילדים וילדות של אשקלון, נתיבות ואופקים לא נמצאים בפנים. הם לא מקבלים את המענים האלו. ידעו התושבים ויאבקו ביחד איתנו על הזכויות שלהם. הילדים של אשקלון ושל הפריפריה לא שווים פחות. אנחנו לא ניתן יותר להפקרות הזאת להמשיך ונאבק בה.